ערב טוב, דיברתי עכשיו עם הנכד שלי בוואטסאפ והוא אמר שהם עסוקים, היו כל היום בהזרת הציוד ובעוד שבוע הוא עובר לבסיס חדש והם יתפסו קו. לתפוס קו, הכוונה נגיד ללכת לתפוס מחבלים בשכם וכדומה. להגיד לכם שאני בוטח בו? בוודאי. שאני בוטח במפקדים שלו? בוודאי. אבל אני בהחלט יש לי חששות ופחד שחס וחלילה לא יקרה לו שום דבר. ואני אתפלל כמובן לאלוהים שישמור עליו. לילה טוב, בשורות טובות.